אני בדרך למטפלת שלי, דבורה. אני לא מאמינה שאני הולכת לספר לה את הדבר הזה. מבחינתי, הסוד הזה הולך איתי עד הקבר, ואף אחד לעולם לא ידע ממנו. בדרך אליה אני מרגישה את כל הכעס מבעבע בתוכי. אני לא מבינה איך נתתי לזה לקרות. אני כועסת על אלוהים שהעבירו אותי את כל המכות האלה. למה? למה דווקא לי? למה קרו לי כל הדברים האלה? הכעס פשוט גואה ומבעבע בתוכי. אני כועסת על כל העולם, על אלוהים שהעביר אותי את הדברים האלה, ובעיקר על עצמי. אני שונאת עצמי. אני לא מבינה איך יכולתי להיות שם. ואני רוצה להבין למה קרו לי כל הדברים האלה, ומה לעזאזל קורה פה. ההרצאה הייתה מרתקת, מאוד מעניינת. אני ישבתי ככה סקופה ורק רציתי לשמוע כל מילה שהיא אומרת. זה היה ממש מעניין וגם חידשה לי כל כך הרבה דברים שלא ידעתי, וואלה, המשימה הזאת אני הולכת לעשות אותה. הכל פה ביקום שלנו מורכב מאטומים. אני מורכבת מאטומים, הכיסא, השולחן, המחשב. הכל פה זה רק אטומים ומולקולות. אין פה כלום חוץ מאטומים. מה אני באה להגיד לכם? בעצם, כל שבריר שנייה העולם שלנו נברא מחדש, מתפרק ונבנה. אני מתפרקת ונבנית מחדש כל שבריר שנייה. וברגע שאנחנו מבינים שהנשמה שלנו בוחרת את השיעורים שלה לפני שהיא מגיעה לעולם הזה, אז לי לפחות זה נתן נחמה. זאת אומרת, אני הבנתי שאני ואימא שלי בחרנו את השיעור הזה ביחד. וברגע שהבנתי איך חוקי היקום פועלים, התחילו לקרות לי גם דברים מופלאים. יש לה המון ידע בהקשר של תודעה. היא ממש מרגישה את זה מבפנים, היא ממש מרגישה שזה שליחות בשבילה להעביר את המסרים האלה ולעזור לאנשים נוספים בחיים כמו שהיא עזרה לעצמה. נרשמתי לקורס שפע באינטרנט, והיו לנו המון תרגילים שם ושיעורים. אחד השיעורים היה לרשום סכום כסף על צ'ק ולשים בארנק, ובמקביל לרשום במחברת למה אני רוצה את הכסף הזה. כתבתי 250,000 שקלים, בחורה צנועה יחסית, ושמתי בארנק. זה היה נראה לי תמוה משהו, אבל שיהיה, אתם יודעים. במקביל רשמתי במחברת למה אני רוצה את הכסף הזה. חודשיים לאחר מכן מתקשרת אליי הראל ממפעל הפיס ואומרת לי, מיכל, זכית ב-250,000 שקלים. כן, בדיוק. כל מה שאנחנו מתמקדים בו גדל בחיים שלנו. אם אני אתמקד בטוב, זה מה שאני אראה בחיים שלי. אם אני אתמקד ברע, גם את זה אני אראה בחיים שלי. אם אני אהיה בהודעה על מה שכבר כן יש לי, זה גם ילך ויגדיל את השפע בחיים שלי, הרי שום דבר לא מובן מאליו. ההרצאה של מיכל הייתה מרתקת, הייתה מרגשת, כל כך נוגעת ללב, כל כך מדבר אליי באופן אישי, לקבל את השיעורים שלנו בחיים, ללמוד מהם, לגדול מהם, לחפש את ההתפתחות מתוך מה שאנחנו עוברים, וכל עניין התודעה הוא סופר עכשווי. הגיע הזמן שכולם התחילו להתחבר לתודעה שלהם ולהתפתח איתה. תודה רבה מיכל.